קריקט ריין, תחזור אליו מיד! זה בטח מגיע לו. פלוריה, בבקשה, אני חבר שלך! קריקט, תן לי את הכסף חזרה והכל ייגמר! כבר בזבזתי אותו! מה? יכול להיות שקצת החלטתי לבזבז את הכסף שנתת לי על זה. בזבזת את כל הכסף שלי על עוגת חתונה? זו העוגה הכי גדולה שמצאתי. לא אכפת לי מי לחתונה. אז בשביל מה אלה? מותר לי לרצות להרגיש מיוחד ביום המרגש שלי. קריקט, $200 האלה היו בשביל שכר הדירה שלי. אם לא תחזיר לי את הכסף, לא אוכל לשלם שכר דירה. אוי, אוי, אני לא ידעתי. עוגה? אני ממש מצטער, גלוריה. כל כך לא רציתי להיראות כמו פרייר בגלל שרימו אותי, שבסוף איפלתי עלייך את כל הדבר הזה. טוב, אם רצית לצאת מתרמית לרמות מישהו אחר, זו לא דרך טובה לעשות את זה. או שכן. אני חושב שאני יודע איך להחזיר לך את הכסף, אבל נצטרך עזרה. ממש מוסיף אופי למשרד. היי! יכול להיות שאתה... ג'ון? יש מצב? יש מצב שלא. אני גלוריה הייטאואר, מנהלת הרכש בתאגיד פיץ' אף כיף בעם. שמעתי שאתה יודע איפה יש מכתבי גולגולת. טוב, יש לך מזל, יש לי המון כאלה. לא, זה לא הדגם שאני מחפשת. הדגם? על מה את מדברת? לא שמעת? יש גרסה חדשה של מכתבי גולגולת שהופכים אותך לחכם. בשביל הדגם החדש הזה הייתי משלמת הרבה כסף. מישהו מוכר מכתבי גולגולת שהופכים אותך לחכם? וואו, הייתי כזה טומטום לפני שקניתי את מכתב הגולגולת פלוס. השקעתי את כל הכסף שלי במכתבים האלה. ילדים, איפה השגתם את זה? עם בחור צעיר שמוכר אותם בסמטה ליד השדרה הראשית. הוא האמין לנו. המשחק שלך ממש השתפר. זה הילד הזה. כן, בחור צעיר. הנה כל החסכונות שלי בתמורה למחצבים. אתה חייב לי. ילד, אני חייב להודות. הפכת את הזבל שנתתי לך למשהו שאנשים באמת רוצים. אבל עכשיו אני צריך את המחצבים חזרה, עם השינויים שעשית. הנה $100 שלך. מצטער, ג'ון, אבל המחיר שלי... עלה. טוב, $200. תן לי לחסוך לשנינו זמן. מה אתה אומר? זה הרבה מאוד כסף. נו, אז עשינו עסק? עשינו ועד איך. פנטסטי. אופס. איזה מגושם אני. בבקשה. תודה, אדוני. נחמד לעשות איתך עסקים. מלא. היי, זו סתם הרמה של מפיות. פיט לא משלם מחיר מלא. חשבתי שקוראים לך ג'ון. כן, זה מה שהתכוונתי. ג'ון לא משלם מחיר מלא. עצור, תכף מיד. הסוכן ויליאם ווקר, מהמחלקה להונאה עסקית. כמו שחשבתי, מכתבי גולגולת. מישהו מוכר כאלה בכל העיר ואומר שהם הופכים אותך לחכם יותר. הוא מכר לי אותם! אני הקורבן פה! זה נכון? אוי, אבל אני סתם ילד שמחזיק מפיות. אין שום דבר לא חוקי במפיות, נכון אדוני השוטר? הגיוני, תענה בכלא. רגע, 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 תשחרר אותי וקח את הכל. בכל שנותיי במשטרה מעולם לא לקחתי שוחד. תמיד רציתי לדעת איך ההרגשה. בסדר, תסתלק מכאן. לא תראה אותי שוב בחיים! עבודה טובה, סוכן ווקר. סוף סוף, שיעורי המשחק השתלמו לי. כן, הפכנו מפריירים למפריירים. הנה. מה? זה בשבילך. אבל, קריקט, אתה לא רוצה את החלק שלך? נא, אני מרגיש רע על שרימיתי אותך, גלוריה. אני אפילו מרגיש רע על שרימינו את ג'ון. או את פיט? כן, אין סיבה. את צודקת, אני לא. עכשיו, אם תסלח לי, אני הולכת להופעה, ואז לשלם שכר דירה. וואו. יש לכם עוד מכתבי גולגולת במקרה? כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.